בעברית משמשות זו בצד זו המילים מוזאיקה ופסיפס. המוזאיקה שמקורה בלטינית היא יצירה שנעשתה בהשראת המוזות, ופסיפס היוונית היא אבן קטנה. בקיבוץ אילון בגליל המערבי יוצרים בקול, בצליל ובצבע, בבטון ובאבן. הקיבוץ הוקם ב-1938 במסגרת יישובי חומה ומגדל, והתפתחו בו ענפי חקלאות מגוונים, לול ורפת, מכוורת ומטעים, ובצידם הוקמו כמה מפעלים. הראשון שבהם הוא אשת אילון, שבו מייצרים מערכות למיכון חקלאי. את חזיתו איתר האומן מאיר שטיינגולד, אז חבר קיבוץ אילון, בסקרפיטו מרהיב, שיר הלל לעבודת החרושת המשולבת בעבודת האדמה. בשנת 1959 הוקם מפעל הפסיפסים מוזאיקה אילון, ביוזמתם של האומנים חברי הקיבוץ מרדכי מוציק יואלי וקלמן גרצובסקי. הם ביקשו לספק עבודה לחברים שהתבגרו וקשתה עליהם עבודת השדה. מרדכי יואלי וקלמן גרצובסקי ציירו את הציורים לפסיפסים, שנושאיהם נשאבו ממורשת ישראל, מעולם הארכיאולוגיה, וחלקם אף נעשו בסגנון מופשט. האבנים לפסיפסים הובאו מרחבי הארץ, מהרי אילת עד נחלי הגליל העליון. מפעל מוזאיקה אילון נחל הצלחה גדולה, והפסיפסים מאתרים כיום את פינות המשק השונות, ואף נפוצו בארץ ובעולם. מוציק יואלי הוא גם יוצר האנדרטה לזכר הנספים בשואה, קרוביהם של חברי אילון. זהו תבליט בטון הניצב בלב הקיבוץ, ומזכיר לנו לזכור ודבר לא לשכוח. פנים אחרות לפסיפסים נראה בפסליו של האומן חבר אילון מאיר דוידזון. את הפסלים שיצר בדמויות אנוש ובעלי חיים, איתר באבנים שנותרו על רצפת המפעל, והציב אותם בגן הקקטוסים, גן שטיפח עם רות אשתו. עם השנים החל מאיר דוידזון אף לעבוד ביצירת פסיפסים במוזאיקה אילון, והיה לאומן המוביל בו. מ-1990 הוקם בקיבוץ מרכז מוזיקה לכלי קשת, קשת אילון, ובו נערכה אז סדנה לסטודנטים עולי ברית המועצות. מאז גדל המרכז והתפרסם, ונערכות בו כיתות אומן לנגני כלי קשת מן השורה הראשונה בארץ ובעולם. ונאחל לכם חברי קיבוץ אילון, ביום חגכם, 85 שנה לעלייה לקרקע, המשיכו לשמר ולטפח את הפסיפס האנושי המגוון, בחומר ובאבן, בצבע ובצליל.